שלום, אחייני פרופסור עומר מואב. שלום לך, דודי היקר, הדוקטור אורי מילשטיין. אנחנו סיכמנו בינינו שנדבר על ביטחון, כלכלה וההפיכה המשטרית והמשפטית היום. בבקשה. תראה, אורי, באופן טבעי, מאחר ותחום העיסוק שלך הוא ביטחון ואני כלכלן, אז זה דווקא נראה מפגש טוב. ברמה הבסיסית ביותר, מה שאני חושב שיש לי להגיד שהוא כמעט מובן מאליו, אבל חשוב להגיד אותו. בלי ביטחון אין כלכלה. אבל בלי כלכלה חזקה גם אין ביטחון. אוקיי? ולכן גם זה מעניין בפרספקטיבה היסטורית, וגם רלוונטי למדיניות ולעתיד שלנו. אני אולי אתחיל עם פרספקטיבה היסטורית דווקא. אם אתה חושב על, ועל זה, זה תחום שחקרתי מאוד לעומק, פרסמתי לפני כשנה מאמר שעבדתי עליו עם יורם מישר ידידי ולואיג'י פסקלי, עבדנו עליו 17 שנים, על איך נוצרו מדינות, שאנחנו מסתכלים פה על תיאוריה ועל המון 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 נתונים. לא אלאה אותך בפרטים של המחקר הזה, ואני אציע לצופים וצופות שאם הם רוצים לשמוע יותר, אז יש פרק על זה בפודקאסט שלי עושים חשבון. הנקודה המרכזית היא שאתה מסתכל היסטורית על מה זה בעצם מדינה. מדינה, אני מגדיר, ואתה איש מדע המדינה, אז אתה, אני מניח, תסכים איתי, או שאם לא תסכים, אז אתה מוזמן לא להסכים, אבל הבסיס של מדינה זה ארגון שיש בו איזשהו אליטה שולטת, נבחרת, לא נבחרת, זה לא משנה, זה עדיין מדינה, שיודעת לשלוט ובפרט הדבר הבסיסי, לגבות מיסים ולספק ביטחון. היסטורית מדינות לא מספקות חינוך ובריאות וסיוע לחלשים, מדינות מספקות ביטחון וחוק וסדר. אלו המוצרים הציבוריים הבסיסים ביותר שקיימים. ומדינות נכשלות הן מדינות שעד היום, שלא יודעות לספק ביטחון, חוק וסדר. מנקודת המבט הכלכלית, למה זה קריטי? כי בעולם שבו אין לנו ביטחון, חוק וסדר, כלומר אין לנו הגנה על זכויות קניין, אין כלכלה משגשגת. אין יכולת לבצע עסקאות מורכבות, אין אמון בין בני אדם, כי אפשר לקחת אותם לבית משפט שיכריע, אין משמעות לחוזים. אין יכולת להשקיע כשאתה יודע שאתה חשוף לגנבים. ולכן באמת כששואלים כלכלנים ברמה העמוקה ביותר למה יש מדינות עניות ומדינות עשירות, התשובה תהיה המוסדות הכלכליים. הזכרנו את זה קצת בשיחה הקודמת שלנו, הנושא של זכויות קניין. היסטורית, איך התפתחו מדינות? הטענה שלי ושל יורם מישר ולואיג'י פסקלי היא שכשהייתה אפשרות למדינה להיווצר, כלומר נוצרה הזדמנות לגבות מיסים, מישהו כבר עשה את זה. הרי תמיד בחברה האנושית, גם לפני שהיו מדינות, גם אחרי שיש מדינות, יש פשע, יש עבריינים שגונבים. מה זה בעצם מדינה מבחינה היסטורית? זה פשע מאורגן, זה הכל. כלומר, תחשוב למשל על המודל של המאפיה האיטלקית. כן? מה זה המאפיה? זה תחליף לממשלה. אוקיי? זה כמו בישראל ובמקומות רבים נוספים. בא אליך נציג המאפיה ואומר לך, תשמע, אורי, אתה תשלם לי פרוטקשן, דמי חסות, דמי הגנה של כך וכך, ואתה תהיה מוגן. האם זה סידור טוב? התשובה היא תלוי ביחס למה? למה אנחנו משווים? אני כמובן, וחי במדינת ישראל, הייתי רוצה שלא יגבו מני פרוטקשן, ולשמחתי, טוב, אני לא בעל עסק, אז לא גובים מני פרוטקשן, אבל אם הייתי חי במדינה שאין בה שלטון מסודר, אין חוק וסדר, ובהיעדר פרוטקשן יש גנבים שעושים לי נזק הרבה יותר גדול, אז נשמע שדווקא הסידור של המאפיה הוא סידור לא רע בכלל.
בהשוואה לאלטרנטיבה. לכן נורא חשוב כל הנושא הזה, פה באמת הייתי אומר הלב של מאיפה כלכלה וביטחון, מה, השורש של כל העניין הוא עתיק, מעל 10,000 שנה מאז שהתחילו להיווצר היררכיות אנושיות, הלב, אני אגיד את ה... במשפט אחד או שניים, ומי שירצה יותר שיאזין לפרק בפודקאסט שלי, זה המעבר מציד לקט לחקלאות, אבל לא סתם לחקלאות, אלא לחקלאות של דגנים. דגנים, כלומר חיטה, שעורה, תירס, אורז וכדומה. מדוע? כי דגנים קל לגבות כמס, בהשוואה לכל דבר אחר. הדגנים, יש להם קציר עונתי, צריך לאפסן את הדגנים, יש להם ערך קלורי גבוה יחסית למשקל, לכן אפשר להעביר אותם בקלות ממקום למקום, וכך נוצרו מדינות, ואנחנו במחקר שלנו באמת מראים שזה לב ליבו של הסיפור, כל המדינות ההיסטוריות התבססו על דגנים, וזה באמת הכל סביב מיסוי, כי אתה צריך לגבות מס שאתה יכול אחר כך בעזרתו להכיל חיילים, ואם המס הוא בננות, הבננות נרכבות די מהר, זה לא עובד. ואם במצרים העתיקה בנו פירמידות, כי הם גידלו שם שעורה. אם היו מגדלים במצרים לא שעורה, אלא בטטה או קסבה או בננות או כרוב, לא היו יכולים לבנות את הפירמידות. כי זה דרש אופרציה של להעביר מזון לא, מעמק הנילוס למרכז, לבנות ארמונות, פירמידות, להכיל חיילים, להכיל עובדים, וכדומה. אז זה ברמה ההיסטורית. עכשיו אנחנו חיים בישראל בשנת 2023, ומתרחשת עלינו פה מצד אחד ניסיון למה שהם מכנים שינוי רפורמה משפטית, אני אגיד מהפכה שלטונית, כל אחד שיבחר לעצמו את הגרסה החביבה עליו. ובמסגרת המאבקים יש נקודה שהיא מאוד רלוונטית לנושא של כלכלה וביטחון, וזו הדרישה של שוויון בנטל. והדרישה הזאת היא לדעתי, גם אם אני מבין אותה והיא טבעית, היא לדעתי דרישה הרסנית. מדוע? ראשית, נניח שהיינו יכולים להגיד לך, על מה אנחנו מדברים, דרישה בשוויון לנטל, גברים חרדים, זה הכל. אתה תראה, אני מקווה שתסכים איתי, אורי, שזה מעט מוזר כל ההתמקדות הזאת בגברים חרדים. למה? הרי יש לנו הרבה אוכלוסיות בישראל שאף פעם לא עשו שירות צבאי, או שירות לאומי או אזרחי במקום, והחיים זה בשקט. למשל, נשים ערביות, כולל נשים... רגע, אני רוצה להבין משהו שאני לא מבין פתאום. הרי הטענה לגבי שוויון בנטל היא הטענה נגד ההפיכה המשטרית. זאת אומרת, זאת הטענה של האופוזיציה. אני, נכון. ואתה מתנגד לטענה הזאת. בוודאי, אורי, אני לא איש עם נאמנות למחנה. אני נאמן לאמת. קדימה, נמשיך. אני עכשיו יוצא נגד המחנה של המתנגדים להפיכה. אתה צודק, טוב ש... טוב שהדגשת את הנקודה הזאת. כן. עכשיו, תראה, אז אני אומר, למה זה מוזר? כן, חיים בשלום עם זה שיש 20% מהאוכלוסייה הערבים, גם גברים, גם נשים, לא עושים שירות צבאי, לא עושים שירות לאומי. הגברים הדרוזים כן, הנשים הדרוזיות לא. נשים יהודיות דתיות לא עושות שירות צבאי. נשים יהודיות חרדיות לא עושות שירות צבאי. גברים יהודים חרדים לא עושים שירות צבאי. כלומר, יש פה קבוצות רבות, למעשה פחות מחצי מהאוכלוסייה עושה שירות צבאי. למה מכל הקבוצות שאנחנו נתנו להם פטור מהשירות, דווקא הגברים החרדים כל כך מעצבנים אותנו? אני לא יודע, אין לי תשובה לזה. כל מה שאני יודע להגיד זה שאני מקבל את זה שזה מעצבן, אבל מוטב לפתור בעיות מהראש ולא מהבטן, להתגבר על העצבים
ולחשוב מה נכון וטוב לנו. ואני אגיד כך, אם היינו אוהבים את עצמנו, אני אומר, היינו, אנחנו הציבור הליברלי, הציבור שאינו חרדי, למעשה גם הציבור הרחב כולו, גם הדתיים הלאומיים והחילוניים, אם היינו אוהבים את עצמנו ואומרים, בוא נפעל כדי שיהיה לנו יותר טוב, ובוא נתעלם מהשנאה שיש לנו כלפי החרדים. גם אם השנאה הזאת מוצדקת, אני לא אומר שהיא לא מוצדקת. אני אסייג, אני אגיד שאין לי שנאה כלפי החרדים. יש לי שנאה כלפי מנהיגי החרדים, שעושים עוול לא רק לנו, משלמי המיסים בישראל, אלא לחרדים עצמם. החרדים עצמם הם קורבנות של מנהיגיהם, של הרבנים, של הפוליטיקאים, שנלחמים כנגד החילוץ של החרדים מעוני. הם רוצים אוכלוסייה בורה, ללא לימודי ליבה, שתלויה בהם לפרנסתם, בקצבאות מהמדינה. אני חושב שהם עושים עוול להם, אבל ודאי שהם עושים גם עוול לנו, כי יש פה נטל כלכלי כבד, ולמעשה מצב שאינו בר קיימה, ושוב אנחנו חוזרים פה עכשיו לנושא גם הביטחוני. אני אגיד בסוגריים, מדינה אולי כמו יוון יכולה להרשות לעצמה לפשוט את הרגל, גם ארגנטינה, מדוע? אנחנו לא, מה ההבדל? אנחנו מדינה מוקפת אויבים, ואם אנחנו נפשוט את הרגל ולא נוכל להחזיק צבא חזק, זה הסוף שלנו. תשמע, בוא עצור רגע. אני ריינתי, אבל עדיין לא העליתי לרשת את אחד מהנגיד הוגי הדעות בקרב החרדים, דודי זילברשלג. והטענה של דודי זילברשלג זה, שהוא ידוע ככה בחוגים, אני לא בטוח שאתה שמעת את השם, זה שהתהליך הזה שהחרדים לומדים לימודי ליבה ושהחרדים מתגייסים לצה"ל הוא תהליך. קיים תהליך כזה, הוא אומר, וגם תהליך, קיים תהליך שהגברים יוצאים לעבודה, יש תהליך, אבל התהליך הוא יחסית איטי, וברגע שעולים עליהם להפך, עוצרים את התהליך, ככה שזו טעות, זו טעות. וכמובן שגם הוא נגד המנהיגות הפוליטית החרדית, זה גם. אז אני מסכים לחלוטין, אורי, אני מסכים. חשבתי שתגיד לי איזה, יש איזה אחד, הרב זמיר, שמפיץ כל מיני תיאוריות, כאילו החרדים תורמים לכלכלה כמו אחרים, אבל זה קשקוש מוחלט. כן, אני מסכים, אני חושב שזה פשוט טעות ללחוץ עליהם, אבל כן צריך, איפה אני חושב שכן, מה הייתי בעצם מציע? אז תראה, מה בעצם מקפיץ אותי עכשיו? אני אומר, בוא, אני מפנטז, מרשה לעצמי פנטזיה. הנה הפנטזיה, שהיא לא בלתי סבירה לחלוטין, שאנחנו עם המחאות ועם כנראה הזהרות החמורות שמן הסתם אינן גלויות לציבור של מערכת הביטחון לגבי הנזק של ההפיכה המשטרית, כלומר הסרבנות עכשיו, אם תקרא לזה סרבנות, או בעצם זה שמילואימניקים לא רוצים להתנדב יותר, כפי הנראה, לא סתם גלנט אמר שחייבים לעצור את ההפיכה כי זה מסכן את ביטחון מדינת ישראל. כך או כך, האיום הכלכלי החמור והביטחוני החמור על מדינת ישראל, בין אם אתה לוקח את הגרסה שזו ההפיכה השלטונית ישירות, או בין אם אתה לוקח את הגרסה השגויה, אבל לא משנה שזו התגובה להפיכה, המחאות, שהן עושות את הנזק, כך או כך אנחנו נמצאים במצב שההפיכה השלטונית הזאת מסכנת את מדינת ישראל, פשוט לאורך זמן מסכנת את מדינת ישראל. והציבור מבין את זה, הציבור מבין את זה, אנחנו רואים את זה בסקרים. אז בוא, אני עכשיו מרשה לעצמי לעשות תסריט דמיוני אולי, שהממשלה, ממשלת נתניהו נופלת, והולכים לבחירות. וכתוצאה מהבחירות האלו מקימים קואליציה בלי נתניהו, אני אומר בלי נתניהו, אולי עם הליכוד, אבל בלי נתניהו,
בלי, או נתניהו כשחקן זוטר, לא כראש ממשלה ברוטציה, בלי החרדים ובלי הימין הקיצוני. המרכז, השמאל, מצליחים להקים קואליציה. ואז נשאלת השאלה, בסדר, הנה יש לכם עכשיו, לכם, הגוף הליברלי, הדמוקרטי, יש לכם הזדמנות, שאולי חד פעמית, למנוע את ההפיכה השלטונית הבאה. למה אני אומר את זה? כי אני לא ממציא כלום, אמרו את זה לפניי. הדמוגרפיה פועלת נגד הגוש הדמוקרטי. הדמוגרפיה היא כזו שהחרדים והדתיים, ואפילו תומכי ביבי שהם יותר מסורתיים, עושים יותר ילדים מהגוש הדמוקרטי. בגדול, חילונים בישראל בממוצע שני ילדים לאישה. זה הכל. זה הכל. מודדים ילדים לאישה כי ככה מקובל ויש את ההיגיון הוא ברור. אצל המסורתיים בישראל יש כ3 ילדים לאישה בממוצע. אצל הדתיים הלאומיים זה כבר מעל 4. ואצל החרדים זה קרוב ל7. אז המגמה היא מאוד ברורה, והמגמה הזאת היא גם תיצור מצב של רוב מאוד חזק לגוש הזה שהוא נגד כלכלה ליברלית, נגד חיים ליברליים, ובעד בעצם יותר שלטון ריכוזי, אני אקרא לזה שהוא דיקטטורי, כי אין דבר כזה חצי דמוקרטיה, אולי עם הרבה יותר כפייה דתית. הכיוון הזה, אני חושב שהוא מסכן את עתידה של מדינת ישראל, כי ברגע שהמצב פה יהיה כזה, שהציבור החילוני, בעשירונים הגבוהים, שעובד ומשלם הרבה מיסים, ימצא את עצמו מקבל תמורה הולכת ופוחתת מהממשלה, כי להחזיק את הציבור החרדי עולה הרבה כסף, וזה הרבה משהו שיגדל לאורך זמן, כי האוכלוסייה שם גדלה. אתה יודע, היום יש 12% חרדים בערך, אבל כבר רבע מהילדים בישראל הם חרדים, ומי שנולד חרדי, ברוב המקרים, יישאר חרדי. אין יציאה מסיבית בשאלה, או בחירה בחופש, אולי זה הביטוי הנכון יותר. עכשיו, אני לא יודע מה העתיד יהיה, אני לא יודע, אבל אני... אני דווקא שמעתי שיש 10% שפורשים לשאלה. בסדר, אבל מה זה 10%? אתה מבין שזה 90% נשארים. 90% נשארים. אז המגמות, התחזיות הדמוגרפיות הן, הן רק תחזיות כמובן, אבל אתה יודע, צריך לזה, לא שזה סיכוי מופרך, שבעוד דור יהיו פה רבע מהאוכלוסייה חרדים, ובעוד שני דורות זה יהיה כבר מעל שליש. זה לא מופרך, ולכן צריך לקחת את זה בחשבון. אני טוען שאם יהיה פה שליש חרדים, זה בערך הסוף של מדינת ישראל, אם הם ימשיכו לחיות כפי שהם חיים היום. אבל קודם הזכרנו שהמגמה הכללית שלהם היא יותר להשתלב בעבודה ובשירות לא, צבאי. הוא צודק, זה נבלה מאוד לאחרונה, זה נבלה מאוד. הוא טוען שמי שבלם את זה, א', לפי דבריו, אחרי הקמת המדינה, החרדים היו יותר מעורבים בנושאים של המדינה, ודווקא זה שלחצו אותם, זה הכניס אותם למין גטאות מרצון. וגם עכשיו שלוחצים אותם, התוצאה היא הפוכה בעצם. זאת אומרת שלא צריך ללחוץ אותם. כן, אני לגמרי בעד, הרי עם זה התחלתי בעצם, לא אמרתי עוד במפורש, אבל אני חושב שרמזתי לכך שאת החרדים צריך לשחרר מהשירות, ושיעזבו אותנו בשקט, ואנחנו נעזוב אותם בשקט. אני לגמרי בכיוון, אגב, זה נכון, זה, אתה יודע, הטענה הזאת שהחרדים ככה הם חיים, הם לא, 50% מהגברים לא עובדים ועושים 7 ילדים, זה הכל קשקוש, כי באמת אם נלך אחורה בזמן שנות ה-50, ה-60, האשכנזים, החרדים האשכנזים הסתפקו ב3 ילדים, ושיעורי העבודה היו הרבה יותר גבוהים, הייתה נפילה בשוק העבודה, בהצטרפות לעבודה של חרדים. אגב, לא רק בעבודה, גם מבחינת השכלה.
החרדים הצעירים הם בורים בהשוואה להורים ולסבים והסבתות שלהם. הם בורים, הם יודעים פחות ידע כללי ממה שהדורות הקודמים ידעו. כלומר, באמת רואים פה את התופעה של ההסתגרות. למה? לא, אני מקבל מה שהוא אומר, אני לא, אין לי פרשנות אחרת לזה. בכל מקרה, בוא נחשוב אורי על התסריט שיש לנו חלון הזדמנויות, לנו, אני מתכוון הציבור הדמוקרטי, שלא רוצה פה מעבר מדמוקרטיה ליברלית לדיקטטורה הלכתית, יש לנו הזדמנות, נניח, ממשלה של ימין, שמאל, של מרכז, ימין גם, יש בה, בגוש הדמוקרטי יש גם מפלגות ימין, אני לא מוכן לקבל את ההגדרה של נתניהו שכל מי שנגדו הוא שמאלני, לא, יש אנשי ימין שהם נגדו, ומה עושים אז? ופה הנה הוויכוח הכי גדול שיש לי עם המחאה. הדבר הנכון לעשות, כמו שוויתרנו על בנות דתיות, כמו שוויתרנו על הערבים בשירות צבאי, לוותר לגברים החרדים. למצוא את הדרך המשפטית, למצוא את הדרך, לוותר לגברים החרדים. מה כן לעשות? לתת לחיילים בסדיר שכר הוגן, שכר גבוה הוגן, לא שכר נמוך. חיילים שמשרתים צריכים לקבל פיצוי הוגן. אני לא נכנס לשאלה האם אפשר או אי אפשר לבטל את צבא החובה. אנחנו חיים עם גיוס חובה למרות שהחרדים לא מתגייסים. חיים ככה. אני חושב שאפשר וראוי, בגלל שרק חלק קטן מהציבור מתגייס ועושה שירות צבאי מלא, ודאי חלק מאוד קטן עושה שירות צבאי קרבי מלא, שצריך לפצות את הציבור הזה בפיצוי ראוי, ופיצוי ראוי זה שכר גבוה, ולא כל מיני שטויות מקוממות של עבודה מועדפת, או פיצויים שאחרי, בדיעבד, ואם יהיה זמן אני אסביר למה כל הפיצויים האלו של חיילים משוחררים, זה דבר שפוגע בחיילים המשוחררים, ולא הוגן, בשונה מלתת להם שכר, כך או כך, צריך לחשוב על עסקת חבילה עם החרדים, אם או בלי, אבל לכפות את הדברים, אם יש לנו את הכוח. אתם משוחררים מהשירות הצבאי. אגב, הסיבה המרכזית שהם רוצים את ההפיכה השלטונית זה כדי לשחרר אותם. שחרר אותם, הם לא יהיו שותפים, מתלהבים עד כדי כך להפיכה שלטונית. זה יקטין להם את המוטיב. לא שומעים אותך, לא שומעים. לא שומעים אותך. מי? מה קרה? פתאום עכשיו בסדר. אוקיי, היה פה בעיה באינטרנט. אוקיי, אז אני אחזור על המשפט האחרון. אמרתי שאם נשחרר אותם מהצבא, הרצון של החרדים לדחוף ולהיות שותפים להפיכה שלטונית שמסכנת את כלכלת ישראל, הם ייפגעו מזה. הרי הם לא מטומטמים, הם מבינים שהפיכה משטרית שתפגע פה קשות בכלכלה, תפגע בהם גם. כבר הם משלמים על זה מחיר בצורה של יוקר המחיה, יוקר המחיה קשור לסוגיה הזאת. אז כך או כך, אני רואה פה יתרון אדיר בלהגיד, אנחנו שחררים את החרדים, אבל זה בא עם מחיר. מפסיקים לממן לימודים שלא כוללים ליבה. אין דבר כזה שמשלם המיסים יממן לימודים שלא כוללים ליבה. רוצים ללמד את הילדים שלכם בלי ליבה? תעשו את זה על חשבונכם, לא על חשבוני. ולעצור את כל הקצבאות הייחודיות שיש לבחורי ישיבות. לגמרי. ולהקטין מאוד, אולי בתהליך הדרגתי, את קצבאות הילדים. להגיד, שני ילדים מקבלים קצבאות. מעבר לזה, שלושה. מעבר לזה, אין קצבאות ילדים. מה הנקודה, אורי, שאני לא אמרתי עדיין, אבל אני שרמזתי לה, אבל אני אשים את זה בצורה הכי בוטה שאפשר על השולחן. הבעיה עם החרדים זה לא ההשכלה הנמוכה שלהם, ולא ההשתתפות הנמוכה שלהם בכוח העבודה. זה רק חלק מהבעיה. הבעיה זה הילודה המאוד גבוהה. כתוצאה מהילודה המאוד גבוהה, משק בית חרדי ממוצע, כלומר משפחה, אבא, אמא,
שבעה ילדים, האבא עובד 50%, זה הממוצע, האמא עובדת 70% או 80%, יש להם הכנסה נמוכה בגלל כישורי עבודה נמוכים, והרבה ילדים. המשמעות היא נטל כבד על משלם המיסים. הנטל הכבד הוא לא בקצבאות הייחודיות לאברכים, הוא חינוך ובריאות. זה הנטל המרכזי. תוסיף לחינוך ובריאות קצבאות, תוסיף לזה דיור ציבורי, תוסיף לזה סבסוד תחבורה, תוסיף לזה את הנטל של ביטחון פנים, כן, גם חרדים צריכים ביטחון פנים, ובכלל משרדי ממשלה, אתה מקבל תוצאה, תחשיב של מכון קהלת, מגיע למשהו כמו 7,000 או 8,000 שקל למשפחה חרדית, רק על חלק מהסעיפים, רק חינוך, בריאות, קצבאות ודיור ציבורי, בניקוי המיסים שהם משלמים, כלומר משפחה חרדית ממוצעת משלמת מיסים ומקבלת מהקופה הציבורית כל חודש לא רק את המיסים שהיא שילמה חזרה, אלא עוד להערכתי, מוסיפים את כל הדברים, עוד 10,000 ומעלה שקלים לחודש. לכן זה לא בר קיימה. יש לך אוכלוסייה שהיא היום קטנה יחסית, רק 12%, שעולה לנו המון כסף, וכשהם יהיו פי שניים, פי שלושה, זה יהיה בלתי אפשרי. וזה, גם אם הם יעבדו, זה לא יפתור את הבעיה. הבעיה זה שיש להם המון ילדים. עכשיו, אני לא הולך, לפני שיאשימו אותי שאני רוצה להתערב לאנשים כמה ילדים הם עושים, א', יכול להיות שאם זה המשמעות, אם אני צריך לממן את זה, אז כן, אני אומר, דבר ראשון, בבקשה, תעשו כמה ילדים שאתם רוצים, אל תגישו לי את החשבון. כמה ילדים שאתם רוצים, אבל אתם תממנו אותם, אל תגישו לי את החשבון. זה דבר ראשון. והשאלה, פה אני קצת פסימי לגבי היכולת של ממשלה עם כל הסוציאליסטים, באמת האווילים של העבודה ומרץ, והרבה גם מהמפלגה של גנץ, שהם מין פרוטקציוניסטים כאלו וסוציאליסטים שרוצים, שלא מבינים את מה שאני אומר כאן עכשיו, ויש להם פנטזיות על מין מדינת רווחה שוודית. אנחנו לא יכולים להיות שוודיה, פשוט לא יכולים. ואנחנו צריכים להסתכל על העתיד בעיניים פקוחות, אם אנחנו רוצים לשרוד. פשוט להסתכל בעיניים פקוחות. ואני, הפסימיות שלי מגיעה מזה שגם אם נקבל את חלון ההזדמנות הזה, אז אולי יעשו חוקה, אבל אתה יודע אורי, חוקה לא תעזור, כי הם יבטלו את החוקה כעבור 10 או 15 שנה, כשיהיה להם מספיק כוח. זה לא יעזור. צריך לשנות פה את הכלכלה מן היסוד, ולעצור את המימון של הילודה המטורפת הזאת. אגב, הילודה הגבוהה פוגעת, בלי קשר לזה, יש פה שתי בעיות עם ילודה גבוהה. גם זה ילודה של מי שהולך להיות בעל הכנסה נמוכה, אז זה משנה את הרכב האוכלוסייה, אבל מעבר לזה, אפילו אם הייתה פה רק ילודה גבוהה של כולם, זה רע מאוד לכלכלה. אנשים לא מבינים את זה. אז יש פרק, שוב, בפודקאסט שלי, תחת הכותרת כמה ילדים זה יותר מדי, פרק שלם שעוסק במחקר הכלכלי על הקשר שבין ילודה מופרזת לבין כלכלה. והטענה, זה מצחיק אותי, אני אגיד לך רק כי זה תמיד משעשע אותי שאנשים אומרים לי, לא, אתה טועה, אין דבר כזה ילודה מופרזת. הנה עובדה שיש מקומות בעולם שיש פחות מדי ילודה. אבל זה כמובן טענה אווילית, כן? כי אני יכול להגיד לך, אורי, אין דבר כזה עודף משקל, כי עובדה שיש אנשים רזים מדי. זו שטות. כמו שיש פחות מדי ילדים, גם יכול להיות יותר מדי. ומדינת ישראל עושה לעצמה נזק אדיר ארוך טווח עם הילודה המופרזת, בעיקר שזה במגזרים החלשים הילודה המופרזת. לשמחתי, אצל הערבים הילודה ירדה מאוד. והם באמת, הערבים, תמיד, למה אני אומר ערבים? כי מיד אני מבטיח לך שבתגובות, כשאני מדבר על חרדים, אני אגיד, אה, אבל הערבים, אבל הערבים. הערבים זה לא חרדים. הערבים רוצים להשתלב, יש לי שני פרקים בפודקאסט עם דוקטור מריאן תחוכו על החברה הערבית, הערבים רוצים להשתלב,
יש חסמים בפני השילוב שלהם. חלק זה אשמת מנהיגי הערבים, חלק זה ממשלות ישראל. כמובן שאין להם את הכוח הפוליטי של החרדים, והם רוצים להשתלב, והילודה שלהם מאוד נמוכה, ירדה לשלושה ילדים לאישה. אני מקווה שזה ימשיך לרדת עוד, כי אני חושב שאנחנו צריכים לשאוף לכך שבישראל הילודה תהיה פחות משלושה ילדים לאישה, אבל בעיקר של מי שחלש ולא מסוגל לתת לילדים שלו כלים להתמודד עם העולם הכלכלי המודרני, שלא יעשה שישה שבעה ילדים. טוב, אני חושב ש... אבל לא, רגע, הערה אחת אחרונה שכחתי להגיד, הכי חשוב אולי. נו. זה הנושא של השירות, ובזה נסיים באמת. זה כן. הנושא של השירות האזרחי או לאומי. אתה רואה שבטענות עכשיו של נגיד של מתנגדי הרפורמה, אומרים שוויון בנטל, למה הם מתכוונים? אומרים את זה במפורש. הם לא מדברים על לכפות גיוס על כולם לשירות צבאי. הם מדברים על שירות צבאי או אזרחי. עכשיו, תראה כמה זה באמת רעיון, סליחה, אבל מטומטם לחלוטין. כי שירות אזרחי לא דומה בשום מובן לשירות צבאי, זה לא שוויון בנטל. להיות חייל קרבי, זה עבודה נורא קשה, וזה סיכון חיים. איך לעבוד בשירות אזרחי משתווה לזה בכלל. אבל חמור מזה, בעיקר בהקשר של החרדים, המשמעות תהיה, ואגב זה כבר, זה יהיה שירות אזרחי במסגרת הקהילה החרדית, בהשגחת הרבנים, זה לא יתרום לשילוב שלהם בחברה הישראלית, אולי יתרום מעט מאוד, וזה יהיה עוד צינור שיזרים כסף מהקופה הציבורית לקהילה החרדית. כלומר, הרעיון של נוותר לכם על שירות צבאי, אבל נדרוש איזה מין בזבוז כזה וחוסר יעילות של שירות אזרחי, הוא עוד יותר גרוע. אז אם אתה לא מסוגל לדרוש מהם שירות צבאי, שחרר אותם, שירדו לנו מהברידים, שיעבדו ויפרנסו את עצמם. תודה רבה לך. תודה לך, אורי. טוב. אז עוד נכונו לנו עלילות. בהחלט. ביי. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.